דוקטור אורלי גרינפלד, בוקר טוב לך, גברתי. בוקר טוב. המנהלת הרפואית של מגן ישראל. תראי, אנחנו בדרך כלל עוד שבוע של סגר, אנחנו בתוך סגר, יש חיסונים, ועדיין המספרים לא יורדים בצורה משמעותית, וגם מספר המתים רק הולך וגדל. מה הולך כאן? מה קורה כאן? אנחנו רואים את מספר החולים הקשה באמת שנשאר סטטי כבר שבוע. אנחנו מבינים שכנראה הווריאנט הבריטי שנמצא כאן, שמאוד מדבק, מאוד מקשה על הירידה באמת בתחלואה למרות הסגר. פשוט, אנחנו צריכים להבין שהסגר הוא עובד. הסגר עובד אמנם לא בצורה שהיינו רוצים, אבל הוא עובד. אנחנו רואים שאין עלייה בתחלואה. כן, אנחנו רואים אפילו איזושהי ירידה איטית, אבל יש ירידה, יש ירידה במקדם ההדבקה. התחלואה עדיין קשה. לא עולה הרבה יותר, שזה גם כן כנראה כתוצאה מהסגר שאנחנו רואים את אותותיו עכשיו, ככה שבועיים, שלושה אחרי. ואנחנו מצפים שיהיה יותר טוב, כי אם נמשיך בעוד סגר של שבוע. את יודעת לשים את האצבע על הבעיה בעצם? איכן הבעיה שלכם? זאת אומרת, מבחינת חיסונים, הישראלים די נוהרים, הייתי אומר, כמעט 3 מיליון כבר התחסנו. יש עדיין, נדמה לי, כמה מאות אלפי מבוגרים שלא התחסנו, עוד מעט אני אשאל אותך ספציפית פרטנית באיזה מגזר. אבל אם את צריכה להגיד לי, פה הבעיה שלי, פה אני צריכה לפתור את זה, על מה יצא את האצבע? זה שילוב של כמה דברים. קודם כל, שמירה כמובן על הנחיות. אנחנו מבינים שבגלל שהווריאנט הזה הוא מאוד מדבק, כל מגע, כל התקהלות מפיצה את הנגיף הזה בצורה מאוד משמעותית. ולכן הנושא הזה של שמירה על הסגר, על ההגבלות, על מסכות, על ריחוק, זה דבר מאוד מאוד חשוב. כי שוב, כל מגע כזה יכול להדביק הרבה מאוד אנשים. אז זה דבר אחד. דבר נוסף, שוב, אני קוראת פה לכולם, הנושא של החיסון. צריך להבין שהחיסון הזה אפקטיבי. הוא אפקטיבי נגד הזן שאנחנו מכירים אותו, הוא אפקטיבי גם נגד הזן הבריטי, והוא גם אפקטיבי במידה מסוימת נגד הזן הדרום אפריקאי, שאנחנו עדיין בשליטה פה, אבל הוא אפקטיבי גם. ולכן החיסון הוא מאוד מאוד חשוב. ככל שיותר יתחסנו, כך אנחנו נוכל להגיע אפקטיביות יותר. דבר מאוד חשוב להגיד לגבי החיסון הזה. החיסון, עם כל זה שאנשים מרגישים, הנה אני שבוע אחרי החיסון השני, אני יכול כבר לעשות הכל, לא, עדיין לא. לשמור על זהירות, גם שבוע אחרי החיסון השני, עדיין אנחנו לא יודעים עד כמה אנשים יכולים להידבק ולהדביק אחרים. אבל הדברים האלה, השיח עדיין הוא שיח מאוד מאוד של סגר. כלומר, תמיד זה נראה שזה הכלי שהיה ונותר המרכזי, אין אופק או תקווה לציבור. מה את אומרת? מה קורה פה החל מיום ראשון הבא? איך המציאות, איך הפרק הראשון אחרי עידן החיסונים נפתח ביום ראשון הקרוב? מה הולך לקרות בעצם? אז קודם כל אנחנו יודעים שבגלל שיש לנו כבר היום 1 מיליון אנשים שכבר שבוע אחרי החיסון השני, ובשבוע הקרוב זה ילך ויגדל בעוד כמה מאות אלפים, אנחנו נוכל להגיד שכבר אנחנו נראה את האפקטיביות. ושוב, בגלל שאמרתי שהחיסון עובד, אנחנו כנכון הנראה נראה ירידה בתחלואה הקשה. ולכן אנחנו יכולים להגיד שאחרי השבוע, אני מאוד מקווה שאנחנו נוכל בהמשך השבוע, אנחנו נדון על זה כל השבוע, איך אנחנו פותחים באמת בצורה הדרגתית ומנוהלת נכון ובצורה אחראית את הסגר. את חושבת שבנקודת הזמן הנוכחית הסגר מיצה את עצמו, כלומר מיצה את היכולת שלו לסייע להורדת שיעורי התחלואה? עדיין לא. כל יום של סגר יכול להועיל. כל יום של עוד הגבלות, כמו שאמרתי, של פחות התקהלות, של פחות מגעים, יכול להועיל ולהוריד את הרמה של התחלואה ואת התחלואה הקשה. למה לא מדברים על זה בצורה חד משמעית? כי אני שומע מהטון של השאלות שלנו, גם כעיתונאים. מתחילים להגיד, טוב, אולי מצינו את הסגר, אז בואו נפתח הכל, ואז מה? מה יקרה? האמירות האלה, הווריאנטים לא נעלמים, 90% לא התחסנו עדיין, יש פה המון בעיות, אנחנו נחזור בעוד חודש ונגיד, רגע, למה פתחנו? קודם כל, להגיד שהאמירות של הסגר לא משמעותי, לא אפקטיבי, לא עוזר מספיק, הן בעייתיות. לא, אנחנו מדברים על משהו אחר. אבל לפי הנתונים פחות. זה כאילו התחושה של וואלה, חודש סגר, זה לא זז, אז בואו נפתח. אם לא היה סגר, אני קצת יותר היסטרי כנראה מאדיר, אבל אני מדבר. לא, אבל צריך להבין, אם לא היה את הסגר, אנחנו ראינו, רואים פה עלייה מטורפת עם מאות מתים ביום. אנחנו רואים את הנתונים שונים לגמרי בסגר הזה, לעומת היציאה מהראשון והשני, נכון שלא היו וריאנטים והייתה מציאות אחרת לגמרי, אבל עדיין אתם לא מרוצים מהנתונים הללו, גם בלי הווריאנטים. נכון, ובגלל זה אמרתי, זה שילוב של שני דברים. אחד, ראינו שבסגרים הקודמים אנשים יותר שמרו, היה ירידה יותר בתנועתיות, ירידה יותר במגעים, מה שקורה עכשיו לצערי פחות בסגר הנוכחי. מצד שני, הדבר הנוסף, זה הווריאנט הבריטי. הווריאנט הבריטי שהרבה יותר מדבק. בכל מגע, בכל פעם שמישהו נמצא עם 10 אנשים, ואולי במקום להדביק אחד, הוא מדביק 5 אנשים. ולכן השילוב הזה של הווריאנט הבריטי, עם שמירה פחות על כל ההנחיות, אנחנו רואים את מה שקורה, זה מה שמביא למצב שבו אנחנו נמצאים היום, ולהבדל בין הסגר היום לסגר הקודם. דוקטור גרינפלד, עדיין שוב צריך לשמור על ההגבלות. דוקטור גרינפלד, בשבילך בוא נדבר קצת על מגזרים, על קבוצות באוכלוסייה, הרי בסופו של דבר, כשפותחים את הנתונים באמת, ומי שאוהב לנבוא בנתונים, אפשר לדעת בדיוק איזו עיר היא אדומה יותר, ואיפה ישנה בעיה, ואיפה התורה שלא מקפידים על הכללים. אז בוא נשים אצבע קצת על האוכלוסיות האלה.
כל הזמן דיברנו על החרדים, דווקא שם ה-R מתחת ל-0.9 אפילו, נכון? נדמה לי זה ירד משמעותית. מה קורה במגזר הערבי? מה קורה עם החיסונים במגזרים האלה? האם החרדים מתחסנים? האם הערבים מתחסנים? אז אנחנו רואים כן הבדלים בין המגזרים, למרות שאני חייבת להגיד שבסך הכל אנחנו רואים כן נענות של הציבור כולו. אנחנו רואים שבמגזר הערבי יש פחות התחסנות. אנחנו קוראים כמובן לכל האנשים לבוא ולהתחסן. אנחנו מנסים לעשות כמה שיותר בשביל זה, אם זה לפרוס תחנות בכל הארץ, מהדרום עד הצפון, בכל יישוב, להנגיש את האפשרות להתחסן. אנחנו עוסקים הרבה מאוד בהסברה במגזר הזה. אנחנו רואים שיש עלייה. יש עלייה, אנחנו בשבועיים האחרונים בהחלט יש התקדמות. עדיין שם צריך לשים את הדגש, במיוחד באוכלוסייה המבוגרת, מעל גיל 60, אנחנו רואים שם עדיין אנשים שלא התחסנו. שוב, זו אוכלוסייה הכי בסיכון, הכי בסיכון לתחלואה קשה ולתמותה, ושם צריך לשים את הדגש. גם באוכלוסייה, בחרדים. נכון, באוכלוסייה החרדית אנחנו גם כן רואים שיש עדיין פער לעומת האוכלוסייה הכללית, גם שם יש התקדמות יפה, אנחנו כן רואים את ההתקדמות מבחינת החיסון, אבל עדיין גם שם צריך לזה לעשות. מה ההבדל לזה שהאוכלוסייה הערבית לא נעה בכמויות, כמו שאומרים, במחוזותינו לעבר עמדות החיסון? מה ההסבל לזה? יש פייק ניוז, יש דיסאינפורמציה. יש כנראה הנושא הזה של באמת להסביר יותר, להגיע לכולם, לשכנע בצורה... אבל אני חייב להגיד, דוקטור גריפין, זה טענה ששמענו בחודש האחרון, פעם אחר פעם ששואלים אתכם מה קורה עם החרדים והערבים, ותמיד עולה הטענה של פייק ניוז. איפה מערך ההסברה של משרד הבריאות? איפה, כלומר, היה לכם יותר מחודש לטפל בעניין הזה, ועדיין אנחנו רואים, נכון, שיפור, אבל עדיין שיעורים הרבה יותר נמוכים לעומת האוכלוסייה הכללית. אז זה בהחלט מאתגר. אבל יש הסברה, הסברה שעובדת בצורה מאוד אינטנסיבית ומאוד טובה, עובדים יחד עם רופאים מהמגזרים האלה, עם מובילי דת במגזרים האלה, עם אנשי דת במגזרים האלה, בשביל באמת להגביר את ההסברה, ואנחנו רואים את ההצלחה של זה, אנחנו רואים שכן יש התקדמות, יש התקדמות מאוד יפה, גם במגזר החרדי וגם במגזר הערבי, עדיין יש עוד עבודה. יש עוד עבודה, וזה אומר שמה שבעצם בשבוע שאתם מבקשים להאריך בו את הסגר, מה תעשו? מה יהיה שונה בשבוע הזה? קצב החיסוני, מה יש שונה? אז אנחנו, שוב, החיסון מבחינת השבוע הזה, אנחנו קוראים כן יותר, דווקא כל הזמן מדברים על לפתוח יותר ויותר, אנחנו אומרים בואו בשבוע הזה נחסן את אלה שהכי בסיכון, עוד להגביר את המאמץ באנשים המבוגרים ומעל גיל 60, להביא אותם... רואים שמתייצבות אגב בשבוע האחרון, אנחנו מבינים כאילו, שיש סביב 82, נכון, 82% מעל גיל 60 התחסנו, אם אנחנו מסתכלים בכלל ארצי. ונדמה לי שגרפים מראים שמתחסנו פחות נדבקים ומתים, נכון? נדמה לי יש מין ירידה די משמעותית. זה בהחלט, בגלל זה אני אומרת, יש אפקטיביות של החיסון, אנחנו רואים שיש ירידה בתחלואה הקשה במבוגרים ובמי שהתחסן, אבל שוב אני אומרת, לשים מסכות גם אחרי, זה עדיין... דוקטור גרינפלד, שבוע יספיק לכם? יד על הלב, כי עכשיו אתם תבקשו שבוע, נדמה לי. הפוליטיקאים כבר מדברים על בואו נעשה 6 ימים, לא משנה, כל מיני קומבינות מטופשות כאלה. יספיק שבוע? אני מאוד מקווה, אני כולי תקווה שכן נוכל לראות את המגמה והשינוי. תבקשו יותר משבוע לקראת סוף השבוע הבא, להאריך את הסגר בעוד שבוע, זה על השולחן? אנחנו נצטרך לראות את הנתונים. האופציה זה על השולחן אבל. שוב, בגלל שאנחנו מבינים שהחיסונים כן יתחילו לעבוד השבוע, האותות של הסגר שהיה עד עכשיו כן יתחילו גם כן נתחיל לראות את אותותיו, אנחנו כן נראה השבוע, בשבוע הקריטי הזה, את ההתקדמות, ואז נוכל לדבר כן על יציאה. רגע, ועכשיו תבקשו כרגע שבוע, נכון? שבוע. שבוע. ויכול להיות שביום חמישי הזה נשמע אתכם אומרים, אנחנו צריכים עוד שבוע? אני מאוד מקווה שלא, מאוד מקווה שנראה... אבל זה אופציה על השולחן, רק לחדד. אנחנו מאוד מקווים שנוכל במהלך השבוע הזה ולקראת סוף השבוע להגיד, בואו אנחנו מתחילים, אנחנו ברור לנו שהציבור כבר קץ הנפשו. אז מה, הראשון הבא אני שולח את הילד לגן? אני מאוד מקווה שכן, אנחנו שוב, גם היציאה צריכה להיות בצורה הדרגתית, בצורה מושכלת, אנחנו מבינים שהחינוך הוא דבר חשוב, וחשוב לנו לשלוח... לא, אני לא לוחץ עלייך, אני רק שואל אם זה התכנון, שבעוד שבוע... אנחנו מאוד מקווים שאנחנו נוכל להגיע לשם, כן. כן, בעוד שבוע אנחנו תוכלו לפתוח את מערכת החינוך בחלקה. קחי אותנו ליום ראשון. מבחינתכם, מה קורה ביום ראשון? אנחנו מבינים שככל הנראה, כפי שעתילה אמר, הגנים יהיו הראשונים להיפתח. מה עוד תציעו לפתיחה? זאת הולכת להיות פתיחה הדרגתית? זאת הולכת להיות פתיחה יותר רחבה מה שהכרנו בסגרים הקודמים? איך זה הולך לראות? זאת צריכה להיות פתיחה הדרגתית. אז מה בשלב הראשון? מדורגת, אנחנו נדון על זה במהלך השבוע. יש לכם כבר מושג עכשיו. נכון, יש לנו מושג, יש לנו תכנון, אבל צריך להבין, קודם כל, התכנון הוא כמובן בנושא של החינוך, בנושא של המסחר, אנחנו חושבים על זה בצורה מדורגת. אבל צריך להבין, הדברים הם מאוד מאוד דינמיים. אנחנו מקבלים כל הזמן נתונים שהם משתנים,
כל יום, ולפי זה אנחנו עושים הערכות מצב. אבל דוקטור גרינפלד, כל פעם מחדש אנחנו רואים את אותו דפוס חוזר על עצמו. עד הרגע האחרון, לפעמים, עד יום לפני ב-12 בלילה, הורים לא יודעים האם שולחים את הילד לגן, האם הם יכולים ללכת לעבודה, זו מציאות בלתי נסבלת הרי. למה כבר עכשיו לא לתת שבוע מראש אופק לציבור הישראלי ולהגיד, ככל הנראה, אפילו ממקום של לעודד אותם, ביום ראשון הקרוב, זה מה שצפוי. למה תמיד להחזיק את הקלפים קרוב לחזה, כל הזמן? אז קודם כל, זה שזה לילה לפני, זה לא בגללנו. אנחנו ממליצים בדרך כלל כמה ימים לפני, אנחנו עושים את הערכת מצב כמה ימים לפני סוף הסגר, וממליצים, יש כל מיני שיקולים שאנחנו מכירים, שהם לא תלויים בנו לזה שההחלטה מתעכבת. אבל גם להגיד מראש, אנחנו הולכים לעשות סגר, אנחנו רואים במקומות שונים באירופה. אבל יש לכם כבר מושג מה הולך להיות. סוגרים כבר עכשיו חודשיים קדימה. אנחנו חושבים שזה לא נכון. אנחנו כן רוצים לתת את התקווה. אנחנו כן רוצים שאנשים ייתנו בנו את האמון. ואנחנו אומרים בצורה אמיתית ושקופה. אז מה הולך להיות ביום ראשון הקרוב, חוץ מהחינוך? אנחנו רוצים ביום ראשון הבא להגיד שאנחנו פותחים בצורה הדרגתית את החינוך ואת המסחר. מסחר, באיזה אופן מסחר למשל? אני לא אגיד את זה עכשיו כאן כרגע, כי אנחנו נדון את זה במהלך הימים הקרובים. יכול להיות שאתם לא יודעים, יכול להיות, צריך להודות לפעמים. חבר'ה, המצב הוא כזה כל כך מורכב, והווירוסים והווריאנטים וזה, שאנחנו לא ממהרים להגיד לכם שום דבר, כי לא יודעים מה יקרה ביום חמישי. יש לנו כמה, אז אני אגיד לך, יש לנו כמה מתווים לפתיחה. מתווה של פתיחה רחבה יותר, מתווה של פתיחה מצומצמת יותר. זאת אומרת, המתווים קיימים, איזה מהם אנחנו נבחר ואיזה מהם אנחנו נמליץ, את זה באמת אנחנו לא, אני לא יודעת להגיד לך כרגע, כי זה יהיה תלוי באמת בימים הקרובים, בתחלואה, במידע שאנחנו נקבל על אפקטיביות של חיסונים, של כל מיני דברים שאנחנו מקבלים, כמו שאמרתי, ממש שעה, שעה ויום-יום. מה הנטייה שלך כיועצת הרפואית בכל זאת? כבר עכשיו גם להגיד דברים שאנחנו בסופו של דבר גם לא נעמוד. במה אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להגיד את הדברים בצורה שקופה, אמינה, ושבאמת הציבור יהיה איתנו. מה צריך לקרות ביום חמישי-שישי כדי שתמליצו על פתיחה יותר נרחבת? כלומר, גם מסחר, גם מערכת החינוך, אולי אפילו בתי ספר, שנראה גם מה משמעותית של ירידה בתחלואה, של ירידה בתחלואה הקשה. מה זה משמעותית? כי גם אין מדדים אגב. עד עכשיו לא פרסמתם את המדדים החדשים לגבי היציאה מהסגר הנוכחי. התחנות. כלומר, פעם שעברה זה היה מאוד מאוד שקוף. עכשיו... נכון, כי כשאנחנו דיברנו בהתחלה על מדדים, על מדדים לפני חודש, דיברנו על ירידה מעל 1,000 תחלואה ליום. לא ריאלי עכשיו. כן, ולכן זה לא ריאלי. אז אנחנו דברים שאנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו משנים אותם בהתאם למצב, מבינים שאי אפשר להאריך את הסגר הזה לאורך תקופה מאוד מאוד ארוכה. ולכן אנחנו צריכים לעשות את השיקול בהחלטות בצורה שקולה, אחראית, תוך שהבריאות הציבור עומדת כל הזמן. אגב, את מרגישה שפוליטיקאים נותנים לכם לעבוד? אני חושבת שכן, אני חושבת שאנחנו... את חושבת שכן זה יפה? תראה, אני לא נכנסת לנושא של הפוליטיקה. אנחנו ממליצים, יש לנו שיקולים רפואיים, בריאותיים, שעומדים לנגד עינינו, זה מה שמוביל אותנו. אני מאוד מקווה שגם הפוליטיקאים יהיו איתנו בנושא. תבטלו אולי את הפטור, את הצורך בבידוד למחלימים ומתחסנים? זה, אנחנו נדונו לזה גם במהלך השבוע, אנחנו מבינים שגם אלה שהתחסנו וגם אלה שמחלימים, יכול להיות, כמו שאמרתי, שעדיין יכולים להידבק ולהדביק, במיוחד עם הווריאנטים החדשים. אנחנו בוחנים את זה, יש לנו כבר נתונים שאנחנו כל הזמן עוד מקבלים, ואני מקווה שבמהלך השבוע יהיה לנו גם נתונים שאנחנו אוספים, גם נתונים מהעולם לגבי הווריאנטים וכמה הם מדביקים, גם אלה שהתחסנו, ואז נוכל לקבל החלטה. כלומר, זה על השולחן, את לא חושבת אגב שזה יפגע בתמריץ של אנשים להתחסן בעצם? לא, כי כל אחד שמתחסן הוא צריך להבין שהוא מוריד משמעותית את הסיכון שלו לחלות ולחלות קשה. אורייט, נסתפק בדברים האלה, דוקטור גרינפלד, תודה רבה לך, גברתי, שהגעת אלינו. תודה רבה.